ההזדמנות. הנה מזרחי מול השוער, האם מזרחי עושה 1-0? לא! יציב. קוקו מקבל את הכדור, עובר את הביטה של סרסור, איזו הצלה של אדלי. יבוא ניסיון בעיטה, ואיזו הצלה של אדלי! תעצור את הכדור הזה, עוד מעט נראה את תוספת הזמן, אחת את אדי, שוב לקשר, ניסיון. פתאום שם בעין קרוב, בואו, איזו הצלה של אדלי! גוזר לוקח את הכדור! או, איזו הצלה שמה של אדלי! גוזר לוקח את הכדור למוטי מלכה! בואו בואי! איזו הצלה של אדלי! צריך להגיע, זו ההזדמנות עכשיו! זו ההזדמנות של נס ציונה! פדידה! ולאלון נשלח קדימה! אדלי! צריך להיסער כיפה מאוד מגיע! בואו ירושלים לא רוצה לספור כרשה! ארדיה! תחת את הקש! תחזור למשחק, רב לוי בועט, אדלי לוקח! איזה פנדל שערורייתי של... ניסיון עכשיו של ביטון, הוא זורגי! יש נגדה, יש נגדה למין הקפטן, עם ארוך, ארוך נגדה אלו, ראש של בלאנה, הנה ההזדמנות הגדולה הראשונה, והיציאה הזאת של אדלי! אדלי יוצא, זה מסיכה? הנה מיקומאמן, מיקומאמן! הנה גביזון, לא! איזו הזדמנות לגביזון! הוא עכשיו טימור אביטן, אין איתן, טימור אביטן! עד אליי. מה עושה מוטי מלכה? מקפיץ אותו כדור נהדר של מלכה! מתן פלג, הנה השוויון! לא! הכדור עדיין באזור המסוכן! פלג מקפיץ! הנה השוויון! לא, הכדור הזה נהדף שם! אלי חיים!
כדורגל. זה תקלה של כאן קורנדו, אבל אנחנו כדורגל כדורגל כמו שקר אנרשי, מנסה את מסע לא הרשי, איזה שמאלית יש לבחור הזאת. כדורגל תוך הלחפה, זה מנסה מצוין. עוד ביטה של הרשיעות. גלילי עם הכדור לתוך הרחבה. גלילי מאגרף טוב, אבל רגע זה לא נגמר. כמה פעם השנייה אדלי. כמובן, הפועל ירושלים עם השוער אדלי. זה הזמן שלנו גם לתת. עידל עושה שם את הלחץ על השוער. עוד קונצים שם, הנה נותן פס פשוט למליח. סמח, סמח, יבחד, אני תזדיד ההוא! סמח, ירושלים אל-קודס, עד הבא היום על קורה, על חריס. מרה אחרה, קל מאיו. הוא בפול ירושלים בשעות הקשות שלנו. אוי נבי, יכול לבות את הפינה הקרוב. עכשיו הרחבה שלושה שחקנים, עד אלי מה עושה יותר. משחקים כאן על הקווים של רעננה. הנה כדור ארוך, המזרחי לא מגיע לכדור, מי שמגיע זה אדלי, רוצה לדעת. תנומת המחצית, רועי לוי מנסה עבודה. נשים פנימה, אבל יש שם גם את סאר בראון שמגיע משם. אבו חצר 20 מטרים מן השאר, אדלי יודע איפה היא מגיעה לשם שחקן שרמת גן לא מגיע. סופק את איתה שני, הפלגים ההגבה, יציאה טובה של אדלי, כולה טוב את המלח. מהר להוציא שם את עידן שמש נזד עם ההזדמנות לעשות את החבר'ה.